שלום מוריי ורבותיי. אנחנו נמצאים בקורס של דיני משפחה, וחלקו השני המוקדש לסמסטר הזה עוסק בניתוק זיקת האישות. והיום אנחנו נקדיש את הדיון לזכויות ממוניות של הבעל ושל האישה לאחר פטירה. למעשה, בחלק מהדברים עסקנו גם בסמסטר הראשון וגם בסמסטר הזה. הדגשנו שגם במשפט העברי יש מציאות שלאישה נשואה יש נכסים משלה באופן מוחלט, מבלי שלבעל תהיה זכות אכילת פירות. זאת לא ברירת מחדל במשפט העברי, כפי שאנחנו יודעים, נכסי האישה, גם אלה שהם בבעלותה, הבעל זכאי לאכול פירות. זוהי התקנה שנתקנה, אלה פירות המילוג שהבעל זכאי לאכול. אבל למדנו, ולא נרחיב כרגע את הדיבור, שיש מציאות עם הסכם קדם נישואים, או הסכם בנישואים עצמם, שהאישה מחזיקה בבעלות מוחלטת בנכסים, מבלי שלבעלה תהיה רשות בהם. כמובן, מצד שני, הבעל גם הוא יש לו נכסים שיכולים להיות בבעלותו המוחלטת. והשאלה היא, האם הם יכולים לצוות בצוואה את הנכסים האלה לאחר מותם? והתשובה היא כן. גם הבעל, לגבי הנכסים שהם בבעלותו המוחלטת, יכול לעשות צוואה, לתת אותם, את הנכסים לאחרים. וגם האישה. גם פה צריך איזשהו הסכם קודם, אבל האישה שיש לה נכסים משלה, יכולה לצוות אותם בצוואה, ולתת אותם לאחר מותה, על פי הצוואה, לאחרים. כמובן זוהי אופציה. יכולה האישה לצוות את נכסיה לבעלה. גם הבעל יכול לצוות את הנכסים לאשתו. והסוגיה המרתקת שנכנסה למעשה גם למשפט המודרני, למשל בחוק הירושה, יש אפשרות כזו, והחוק, הסעיף שתוקן בשנת 2005, נותן אפשרות של צוואה הדדית. זאת אומרת, עושים הסכם אחד, בעל ואישה, שבו הבעל מצווה את נכסיו לאשתו, אם הוא ימות ראשון, והאישה מצווה את נכסיה לבעלה, אם היא תמות ראשונה. זוהי צוואה הדדית. ועדת טירקל, שישבה לפני מספר שנים, הציעה תיקונים לדברים הללו, כמובן אחר שהחוק כבר נחקק, ובעיקרון, כמובן, איששה את התוקף של סעיף כזה, רק היא דיברה על האפשרויות של ביטול הצוואה על ידי אחד הצדדים, לאחר שנערך חוזה דו צדדי כזה. מהי הבעיה? הבעיה היא שיש עיקרון מקודש במערכות המשפט, גם בעולם וגם בארץ, שיש אפשרות לבטל צוואה. למעשה, אם המצווה קבל את עצמו שהוא לא יוכל לבטל את הצוואה, הצוואה בטלה. זה עיקרון מקודש, חופש לצוות וחופש לבטל. נשאלת השאלה, כשבני הזוג עושים צוואה הדדית, מהי המשמעות של ביטול חד צדדי? האם גם פה יהיה חופש מוחלט? ופה זה נע בין ההצעה המקורית לבין התיקון. לא ניכנס כרגע לשאלה הזאת. השאלה שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, א', האם בחלקו הראשון של הדיון, האם יש צוואה הדדית במשפט העברי? האם המודל הזה שהבעל מצווה לאשתו והאישה מצווה לבעלה את הנכסים לאחר מותה, כמובן, מי שימות ראשון ישאיר את הנכסים לסורד, לבן הזוג הסורד,
האם הדבר הזה, בכלל האופציה הזאת, המודל הזה, קיים במשפט העברי. ובהמשכו של הדיון הזה, מה קורה לגבי ביטול חד צדדי? זוהי שאלה אחת, ונראה שכבר, סליחה, זה הסעיף 8א בחוק הירושה, אפשר לקרוא אותו, בני זוג רשאים לערוך צוואות מתוך הסתמכות של בן הזוג האחד על צוואת בן הזוג האחר. צוואות כאמור יכולות להיעשות בין אם הזוכה על פי כל אחת מהצוואות הוא בן הזוג, ובין אם הוא גורם שלישי. אגב, זה מופיע לכם גם בתמסיר, במקור מספר אחד, מי שמתקשה לראות על המצגת. ובין בשני מסמכים שנערכו באותה עת, ובין במסמך אחד. האופציה בשניים או אחד. אגב, אנחנו נראה שגם במשפט העברי אין הגבלה, והדבר יכול לעשות בשני מסמכים או במסמך אחד. רבינו אשר, הראש, במאה ה-13, כפי הנראה זה היה בספרד, נשאל על מקרה מאוד מעניין של ארבע אחיות שלא היו להם ילדים, והיה להם אח, והאח לא נהג כלפיהן כשורה. והם החליטו ביניהם לנשל את האח מן הירושה. וזאת עלינו לזכור שללא הסכם כלשהו, לפי דיני המשפט העברי, שזכר קודם לי נקבה בענייני ירושה, כך למדנו שבן קודם לבת, רק אם אין בנים אז הבנות יורשות, כך גם באותה מתכונת האח קודם לאחות. וזה אומר מוריי ורבותיי, שאם אחות תלך לעולמה, במותה לא יזכו אחיותיה ברכושה, אלא האח, אותו אח שרצינו לנשל אותו. וכך כל אחת בתורה, אלא אם כן האח ימות לפניהן, אז באמת במותה של כל אחת לאחר מכן, אחיותיה תסכנה בירושה. אבל כל זמן שהאח חי, ולא רק אם האח חי, גם אם הוא נפטר ויש לו צאצאים, הם יקדמו לאחיות. ולכן זה לא בא בחשבון מבחינתם. הם רצו לעשות הסכם ביניהן, שכל אחת מצווה את נכסיה לאחיות, כדי שהאח יישאר בצד. היה להם רצון טוב, אני לא יודע אם יראו את זה כרצון טוב, מבחינתם, אבל בסופו של דבר היה להם איזשהו כשל במודל הזה, ודרכן לא צלחה. אבל נראה את הסיפור הזה שמספר הראש בכלל קוף פי סימן ד', יש לכם את המקור למטה, הוא גם מופיע בתמסיר, על אודות ד' נשים יתומות פנויות. כן? פעם כשהיו אומרים פנויות, הכוונה שאין להם ילדים. היום זה נתון לדיון. שהיו דרות בבית אחת, בחצר אחת, מתפרנסות מעמלן, והצליחו בעמלן. והיה להן אח שלא היה נוהג עם האם כשורה, לפי דעתן. ורצו להעביר את נחלתם ממנו, שמי שתמות אחת מהן, שלא יירש אחי החלקה. ככה הם רצו לעשות. ועמדו ארבעתם ונתנו כל אחת מהן במתנת בריא מהיום, כל נכסיה לשלוש אחיותיה. כל אחת עשתה, עכשיו זה לא משנה אם זה היה בהסכם אחד, כמו שראינו, או בהסכמים נפרדים. הבעיה היא כאן, אנחנו מיד נדבר על השורה המיוחדת הזאת, וכן עשו, נתנה כל אחת חלקה וכולי, ואתה מתה הראשונה והשנייה והשלישית, ונשאר הממון ביד הרביעית, ובאים בני האח, הנה פה, הם שמעו לקולנו, האח באמת נפטר, אבל היו בניו של האח, והם רצו לקבל את החלק של האחיות. רבותיי, האח או צאצאיו אכן יזכו בנכסים. מדוע? יש פה איזה קשר מסוים. אבל נסביר את הקשר הלוגי שאפיין את ההסכם הזה. כמו שאמרנו, ללא כל הסכם, הרי פטירת אחת מהן מביאה את הנכסים לאח. הבעיה היא שההסכם מדבר על צוואת בריא.
הזכרתי לכם כמה פעמים שצוואת בריא זה מהיום ולאחר מיטה. כלומר, מעבירים את הנכסים עכשיו. עכשיו היא מעבירה. כלומר, בוא ניקח את האחות הראשונה חוגלה. אגב, כמו שכשמשתמשים בשמות של בנים, משתמשים בשמות השבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כך במקרה הזה, למשל, שיש לו בדיוק אוצר של ארבע בנות, אז משתמשים בארבע בנות צלופחד. חוגלה, מלכה, נועה, תרצה. כן, אז בוא נניח שחוגלה עשתה הסכם, והיא אמרה בהסכם שהיא נותנת את כל נכסיה לאחיותיה מהיום ולאחר מיטה. רבותיי, ברגע זה, הגוף של הנכסים, הבעלות על הנכסים של חוגלה, הבעלות עברה לאחיות שלה. היא נשארה בלי כלום. אם היא תמות כרגע, לא אין כלום, אז אין בכלל, אין עוגה לחלוק כאן. לא הם, לא האחיות ולא אח. מיד לאחר מכן, נגיד אפילו באותו הסכם, אבל זה מעשה קניין נפרד, מיד לאחר מכן, מלכה נותנת את נכסיה. למלכה כבר יש חלק אחד בל נשכח של חוגלה, אתם זוכרים, כן? ויש לה גם מה שהיה לה, ואז היא קצת יותר משודרגת, אבל מיד היא מתנשלת מכל מה שיש לה. כי היא עכשיו נותנת במתנה את הכל לשלוש אחיותיה האחרות. אז הראשונה חוגלה שלא היה לה כלום מקבלת חלק ממלכה, והשתיים האחרות נועה ותרצה, עכשיו מקבלות, באמת יש להם כבר שתי נתינות, שתי מתנות, וכן הלאה וכן הלאה. זה לא משנה, זאת אומרת, בסוף יצא שהאחרונה שנתנה, אין לה שום רכוש. וכל הרכוש של ארבעתן, למעשה, נמצא עכשיו בידי שלוש בלבד. עכשיו אנחנו צריכים לראות מי נפטר, מי נפטרה. האמת היא שזה לא משנה כל כך מי נפטרה, אבל לעניינם, רבותיי, ברגע שתיפטר בין זאת שיש לה חלק קטן ובין זאת שיש לה חלק גדול, באותו רגע האח הוא הזוכה, כי על זה לא עשו שום מודל, על זה לא עשו שום תחכום, כי האח יורש את האחיות וכל הנכסים עוברים אל האח. לכן היה פה איזה קשר לוגי. יש אפשרות לתקן את זה. למשל, לוזה היה בצוואה של שעה לפני המוות. כלומר, לא עוברים עכשיו הנכסים, אלא הם יעברו רק לפני, סמוך למיטה. זאת אפשרות באמת לעשות הסכם שימנע מהאח לרשת. או צוואת שכיב מרע שהזכרנו אותו כמה וכמה פעמים. בכל אופן, אבל מה שראינו כאן, שהמודל הזה של צוואות הדדיות קיים כבר מקדמת דנא. נתקדם עכשיו לצוואה בין בני זוג ממש, וזה אירוע, מקרה, שהוגש לשולחנו של הריטב"א, גם כן מחכמי ספרד, פחות או יותר באותה תקופה, והריטב"א בסימן קוף פי, שימו לב לתיאור, אגב, מסמך מאוד מאוד מתוחכם, אני חושב שאפשר היום ללמוד, למרות שמדובר כל כך הרבה שנים לאחר הריטב"א, אפשר ללמוד על התחכום הגדול שיש, ואנחנו נעמוד רק על מקצתו. איש ואישה ייתנו תנאי ביניהם בשטר בשעת נישואיהם. וזה לשון התנאי. הידונו על עצמנו בקניין שלם מעכשיו, ופה בא שם הבעל, שם טוב, ושם האישה קלרה, ועשו תנאי ביניהם, שיהיה קיים עליהם ועל יורשיהם, מהיום ומעכשיו, אני מדלג מעט, כן? שאם חס וחלילה או חס ושלום, כן, אתם רואים פה בשורה החמישית, תיפטר קלרה בלא זרע של קיימה, כלומר קלרה תמות בלי צאצאים, כן? שיחלוק שם טוב הנזכר עם יורשיה, יורשי כתובתה, כל הנכסים. שימו לב, ההסכם כאן באדום, אם תמות האישה ללא ילדים, יקבל הבעל שני שלישים ואביה שליש. כן, ראינו תקנות מהסוג הזה. אם היא תיפטר, אני עובר לקטע האחרון, אם היא תיפטר, כן, עם זרע, כלומר יש לה ילדים, אז יחלוק הבעל עם הילדים שווה בשווה. זאת צוואה, זה חלקה של האישה בצוואה. אבל נעבור לחלק השני, גם הוא מפורט מאוד, כן? אגב, ולא הבאתי לכם כאן את כל פירוט המסמך, מכיוון שהם גם דנו מה יהיה
בצאצאי הצאצאים. כלומר, באמת נתנו איזה מתכונת לחלוקת הנכסים לדור הזה, לדור הבא ולדורות הבאים. אז בואו נראה כאן רק את הסיכום באדום, אם ימות הבעל תחלוק האישה בשווה עם ילדיו, פה מדובר, שימו לפה התחילו במקרה של הבעל יש ילדים, ועברו, סיימו למקרה שהבעל ימות לפני האישה ואין ילדים, כן? אם ימות הבעל ללא ילדים, משפחתו תקבל שני שלישים ואשתו שליש. הנה יש לנו פה צוואה הדדית בין שני בני זוג, וניתן להסיק מספר מסקנות מהתשובה המפורטת הזאת של הריטב"א. יש לשלב את הביטויים המכשירים, ראינו שאצל הראש היה שם איזה כשל אצל האחיות, אבל אם יעשו את זה כראוי, אין בעיה, למשל אם יכתבו מהיום ושעה לפני מותי, או אם יאמרו מהיום ולכשארצה, עסקנו בנוסחאות כאלה אגב כשדיברנו בעבר בעניינים הללו. יש לבצע מעשה קניין, זה כבר אמרנו כמה וכמה פעמים, שכל העברת בעלות על פי המשפט העברי צריכה להיעשות עם מעשה קניין, הוא צריך להיות בפני שני עדים, צריך להשתמש בנוסחאות ההקנייה המועילות, והצוואות ההדדיות יכולות להיות במסמך אחד או בשני מסמכים. עד כאן דוגמאות לא רבות, רבותיי. אין לנו מדגם גדול מדי, אני משער שיש בוודאי פה ושם עוד דוגמאות לצוואות הדדיות, אבל בוודאי הן קדומות, הן לא נולדו, הן לא נוצרו, הצוואה ההדדית לא נוצרה במאה ה-20, לא בישראל ולא במערכות משפט מחוץ לישראל. הבטחנו לעסוק גם בעניין הזה של ביטול חד צדדי של צוואה הדדית. כשם שוועדת טירקל ובית המשפט כאן הגיע למסקנה שיש היגיון רב לומר שאם שניים עשו צוואה והרעיון הוא שכל צד מוכן לתת לשני בתנאי שגם השני עושה את אותו דבר כלפיו. שימו לב, המימוש לא יהיה אף פעם הדדי, כי או. כלומר, או שהוא ימות לפניה, או שהיא תמות לפניו. וגם אם אתם מדברים על מקרה קיצוני, נגיד, שיפול הבית על שניהם, רחמנא ליצלן, כן? או אם ימותו שני בני הזוג בתאונת דרכים ביחד, הרי המשפט לא יכנה זאת כמיתה הדדית, כן? כמו שיש צוואה הדדית. המשפט, מערכת המשפט בדרך כלל מסגלת לעצמה כלים משפטיים, גם אם הם מלאכותיים, גם אם הם תיאורטיים, לקבוע מי מת ראשון. זאת אומרת, אין מצב, אפשר לומר, שמבחינה משפטית נקבע ששניהם מתו באותו רגע. תמיד יהיה מי שימות ראשון. למשל, יש מערכת משפט שאומרת שהמבוגר הוא מת ראשון. למרות שהייתה פה תאונה, משהו חיצוני, אבל השרידות של הצעיר היא גדולה יותר בשנייה או בדקה למקרה הרלוונטי. לכן, כמו שאמרנו, או. אבל למרות שהמציאות זה יהיה או, או שהוא ימות לפניה וכל נכסיו יעברו אליה, או שהיא תמות לפניו וכל נכסיה יעברו אליו, זה, אבל ההסכם לפחות רוצים לנסח אותו באופן הדדי. מה שאני נותן במקרה המסוים, גם אתה תיתן, גם את תתני. ברור? לכן ההיגיון אומר שאם פתאום לאחר זמן מחליט הבעל לבטל את ההדדיות הזאת, הוא אומר לא, אני לא רוצה לתת את זה במקרה מסוים, לתת את זה לאשתי, אז יש להניח שהצוואה האחרת גם היא מתבטלת. כן? למרות שדיברנו על חופש לבטל צוואה, במקרה הזה אתה כבול, כי היה פה הסכם, יש פה עומדנה, יש פה עומדן דעת, שבוודאי הייתה פה תלות בין הצדדים, בין ההסכמים. ולכן גם במשפט העברי לא נתפלא אם נמצא שרבי עקיבא איגר, כן, אנחנו כבר מגיעים לתקופה מאוחרת יותר, די קרובה אלינו, זקן אחד נפטר ואלמנתו הראתה לי את אשר נעשה בכתב בינו לבינה ביום שניסית לו, שימו לב, כתבו את זה בזמן הנישואים,
כן, לפני 3 שנים, ככה כותבים, שבאם הוא יעדר, כמובן ימות, בחייה, תירש אותו, ותינתן לכל עזבונו, ואם היא תיעדר בחייו, ירעש הוא חצי עזבונה, והשאר יתלו יורשיה. הדדיות, אבל פה נשאלה שאלה, כי הייתה איזה פגם בענף אחד מתוך ההסכם המורכב הזה, והשאלה אם הפגם בענף האחד משפיע על הפגם, על הענף השני, הוא מבטל אותו, והתשובה חד משמעית, מוריי ורבותיי, כן, כיוון דהוא לא קנה ממנה, כלומר היה איזה פגם בקניין, במעשה הקניין, בחלק שלה, גם היא לא קנתה ממנו. דלה אקנו לה רק על דעת זו. כלומר, יש פה איזה גמירות דעת. אני מקנה לה כי היא מקנה לי. אני מקנה לו כי הוא מקנה לי. ולכן התשובה באדום, יש הדדיות, הדדיות וההסכם כולו יבוטל. עד כאן ראינו את המצב של אפשרות לצוואה הדדית בין בני זוג. בואו נתקדם ונרכיב קצת את הבעיה. שכיחות היום. בואו ניקח אדם בשם ראובן, נושא לאישה את רבקה. אבל נאמר שמדובר פה בנישואים שניים. קורה. ראובן ורבקה בנישואיהם השניים. מה שהם מביאים למוסד הנישואין זה עניינם. אבל נוסיף פה פרט אחד מאוד מהותי לענייננו. נניח שלראובן יש בן מנישואיו הקודמים. נקרא לו לצורך העניין רון. עוד פעם, ראובן בא עם רון. רון הוא בנו מנישואיו הקודמים. רבקה האישה גם היא הייתה נשואה כבר. והיא באה עם בת רינה. הם חיים באושר, בנעימות, אוהבים זה את זו וזו את זה, והם באמת מחליטים בערוב ימיהם לערוך צוואה הדדית. זאת אומרת שכל מה שיש לראובן, אם הוא הולך לעולמו לפני רבקה, הרכוש יעבור לרבקה. ובאותו הסכם, גם היא מצידה מוכנה את כל מה שיש לה לכתוב בצוואה עבור בעלה האהוב ראובן, שאם היא תיפטר לעולמה לפניו, כל נכסיה לראובן. צוואה הדדית. אבל פה יש מחשבה שנייה. ראובן חושב, ואיפה רון בני? רבקה חושבת, ואיכן רינה בני? ביתי, מה יהיה עליהם? הרי בל נשכח שאם למשל המציאות תהיה שראובן ימות לפני רבקה, היא קיבלה את הנכסים לפי ההסכם, נכון? יפה מאוד, הנכסים הם שלה. היא יכולה, כמו שאמרנו באופן ציורי, מבית הקברות ללכת להירשם לנישואים ולהתחתן. כל נכסיה יעברו לזר, ראינו את זה כבר בכמה סוגיות, ואז רינה ביתה, לכאורה, כן, רון, בנו של ראובן, משולל מכל נכסים. וכן להפך, רבקה מתה ומעבירה את הנכסים לראובן, ראובן יכול לעשות בנכסים מה שהוא רוצה, רינה, ביתה, ללא גילה, ללא רינה, ללא שמחה וללא דיסה. אין לה שום דבר. עד כדי כך, שבצוואות מן הגניזה ראינו, שאדם מצווה את נכסיו לאשתו, יש לו ילדים קטנים בבית, והוא מתנה תנאי, אנחנו יכולים להרים גבה ולשאול האם התנאי הזה מוסרי או לא מוסרי, יש להניח שברקע שהיה הוא בוודאי דאג לכל הצדדים, הוא התנה שהוא נותן את המתנה הזו בתנאי שהיא לא תתחתן. או לפחות שלא תתחתן שהילדים יגדלו, כי הוא נותן לה, הוא רוצה לרווחת הבית, הוא רוצה לרווחת הילדים, המחשבה היא שאם עכשיו מיד היא הולכת ומתחתנת מישהו אחר, היא תשכח מהילדים הקטנים האלה. אני לא מדבר אם הילדים האלה משותפים לשניהם, או זה ילדים רק שלו, גם זה יכול להיות, כן? בכל אופן היא מעבירה את הנכסים למישהו אחר, ואז הילדים הקטנים שלו נמצאים ללא משענת כלכלית. לכן הוא התנה את זה. כאן אנחנו לא עוסקים בדבר כזה, אבל אולי יש איזשהו מודל
שיכול לעזור גם לראובן, ועשיתי זה מאוד הדדי עכשיו, גם לראובן וגם לרבקה, שלאחר מות השורד, אתם איתי? לאחר מות השורד, כלומר, אחד נפטר, אחד מבני הזוג נפטר, הנכסים עברו לבן הזוג ששרד, אחר מות השורד, יחזרו הנכסים אל בנו של המנוח הראשון. נקרא לילד בשמו, ראובן ורבקה כותבים צוואה הדדית, וראובן אומר, אם אני אמות קודם, אם חס וחלילה, כמו שראינו, אפטר קודם, לעולמי, כך אומר ראובן, הנכסים באמת יעברו לרבקה, אבל היא תשתמש בזה, הכל יפה וטוב, אבל במות רבקה יעברו הנכסים לבני ראובן. וכן היא כותבת בהדדיות. רבקה כותבת, נכסיי יהיו לבעלי ראובן, אם אני אלך לעולמי לפניו, אבל במותו של ראובן, אני לא רוצה שהוא יעשה בזה כל מה שהוא רוצה, אלא הנכסים יעברו אל רינה ביתי. Fair enough, הוגן, נכון? יש אפשרות כזאת? שאלה מעניינת, נבדוק את זה. כן, בבקשה. הגבלת שלטון היד המתה. כן. עד כמה בן אדם יכול לשלוט בכספים שלהם בעלותו לאחר מותו? יפה מאוד. השאלה שלך על שלטון היד המתה, זאת שאלה מצוינת, ונותנים את הדעת אליה בדיוק בהקשר הזה. עם זאת, כל מערכות המשפט המודרניות, וגם המשפט העברי, מאפשרות בנסיבות מסוימות, הנסיבות המסוימות הן למשל, לא לעשות את זה עד עולם, או לא לעשות את זה לגבי נולדים שעדיין לא הגיעו לעולם. למשל, אי אפשר לומר, אני נותן לראובן, כן? ואחריו זה יהיה לנין שלו, שהוא עדיין לא הגיע לעולם. פה אני באמת רואה שיש שלטון, מה שנקרא, ללא מצרים ליד המתה. כן, היד המתה משחקת את כל חייך לדורות על גבי דורות. אבל אם מדובר במשהו מוגבל, למשל החוק מדבר על שניים, שרשור, זה נקרא אגב שרשור של ירושה. אני עושה את הירושה בשרשרת, כן? השרשור הזה לשניים, סביר. המשפט העברי מכיר אפילו גם יותר, אבל שוב, הם צריכים להיות דמויות קיימות. לא איזה משהו אבמי כזה, משהו וירטואלי, שזה באמת מנציח את היד המתה. יפה. כן, את רצית לשאול שאלה או ש... נכסים של האישה הולכים לבת שלה. כן. אחרי מות הבעל. כן. לא, עוד נתחיל לפי הסדר. הבעל מת, נכסיו לאישה, כן? אחרי מות האישה, לילדו שלו. כן? וכן להפך. האישה מתה, הנכסים לבעל, אחרי מות הבעל, לילדה שלה. כלומר, זה מין הליכה וחזרה. זה הולך לצד האחר וחוזר לבנו של המנוח המצווה. כן. אם בין בני זוג יש הסכם המון לפני נישואים, לפני נישואים, כן. יש צורך להצמיד לזה צוואה, כי הסכם המון זה בין אנשים חיים, כן. ואם בכל אופן אתם רוצים לדאוג אחד לשני, לכן יש לצרף את הצוואה, ואני יודעת, אפילו במה ניסיוני, שאתה יכול לכתוב שכל זמן שהשני חי יכול להשתמש ברכוש כמה שהוא רוצה, בסופו של דבר, אחרי 120, כל אחד חוזר. יפה מאוד. עכשיו, הניסוח הזה, שכל זמן שבן הזוג בחיים הוא יכול להשתמש כרצונו, הוא יכול לנבוע משתי מערכות שונות, ואני אסביר. אני יכול מראש לומר, שאין לו כלום אלא זכות שימוש. דקה אחת. דקה אחת. יפה, יפה. אבל זה נקרא זכות שימוש. כלומר, זכות שימוש לגור, להזכיר, לאכול פירות, אבל מראש נתתי לו, אנחנו נדבר על זה בהמשך, רק את הזכות של השימוש, כמו שמוגדרת. יש אפשרות אבל אחרת. יש אפשרות לומר שאני נותן לו באמת את הבעלות המלאה גם על הנכס. רק אני אומר שאת הבעלות על הנכס, בזה הוא לא יוכל לעשות מה שהוא רוצה. ויש נפקות גדולה מאוד לשאלה הזאת. אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל אני מסכים לכך שכוונתו
של אותו בן זוג שיגביל, שבאמת הוא יוכל לעשות בזה, השורד יוכל לעשות בזה כרצונו כל ימי חיי חיותו, אבל לאחר מותו זה יחזור או ילך לאן שינתב זאת המצווה הראשון. בהחלט. יפה, אני שמח, אני אכתוב להם. כן, עוד הערות, נתקדם רבותה. כן, בבקשה, שי. רק תגביר את קולך. אם נפגע מהעסק, זאת אומרת, אותו נכס שהועבר לבעל, לא נשאר... מצוין. זאת גם שאלה שאנחנו מיד נעמוד עליה. מה קורה אם זה נפגע תוך כדי שימוש סביר? ועוד יותר, בואו נדבר גם על עבריינים. בואו נאמר שמישהו בכוונה רצה להשתמש בצורה שאינה הוגנת, בצורה שהיא מכלה את הנכס, ונרחיק גם לכת בסוד אומר לכם, מה קורה אם המקבל לא מעוניין בכלל לשמוע את ההוראות המוסריות של בן זוגו, כן? אחריי המבול, כלומר לאחר שהוא כבר הלך לעולמו, כבר אין לי שום מחויבות כלפיו, ואני דווקא כן רוצה לתת את זה למי שאני רוצה, נקרא לילד בשמו, בדיוק כמו שאתה אמרת עכשיו. בוא נניח שהם עשו הסכם כזה. אנחנו עוד מעט נצטרך להציע את המקורות לתקפותו של הסכם כזה. אבל בוא נאמר שראובן מצווה את נכסיו לרבקה, אבל אחריה לרון בנו. ואכן, ממש לפי הסדר, ראובן נפטר, ונכסיו של ראובן מגיעים לרבקה. היא זוכרת מה נאמר בצבא. מה נאמר בצבא? שהיא תשתמש, כן, כמו שזה אתה אמרנו, אבל במותה זה יעבור לרון. אז קודם כל, לכאורה, כמו שאמרת, חובה עליה להשתמש באופן שבאמת זה יגיע בסופו של דבר גם משהו לרון. לא לאכול את רגבי האפר, שבסופו של דבר לא יישאר לרון כלום. כן? זה דבר אחד. אבל בוא נניח שכעבור כמה שנים, היא עושה חושבים רבקה הזו, והיא אומרת, למה רון? למה לא רינה? ואז היא אומרת, אני... מתעלמת מההוראה הזאת שאמר ראובן בצוואתו, ואני נותנת את הנכסים במתנה או בצוואה לרינה ביתי. רון יסתדר. זה אולי לא כל כך מוסרי, אני מסכים, כן? אבל השאלה שלנו היא לא בפן המוסרי רק, גם בזה אנחנו עוסקים הרבה, השאלה שלנו ההיבט המשפטי. אם נאמר שהיא לא שעתה לאשיות יסודות המוסר, והיא החליטה כן לעשות זאת. והיא כתבה שטר מתנה, או נתנה במתנה את הנכסים לרינה ביתה. האם יש לזה תוקף או אין לזה תוקף? וכן להפך, מוריי ורבותיי, אם רבקה מתה ראשונה, וראובן קיבל את הנכסים, הנה הוא מחזיק בהם, הוא יודע כל הזמן שעל פי היסוד של הצוואה ההדדית, הוא חייב במותו, כן, להעביר את זה לרינה, ביתה של רבקה, והוא מחליט לסטות מן הדרך הישר, והוא מחליט לתת את זה לרון בנו. למה רינה? רון יותר טוב. האם זה אפשרי או לא אפשרי? זאת הסוגיה שאנחנו נעסוק בה, רק ברשותכם, נעזוב כרגע את משפחת רבקה וראובן, ונעבור לעניין היסודי. קודם כל, כבר לפני 2000 שנה, בתלמוד, אנחנו רואים השתרשרות כזאת, כלומר שרשרת כזאת. והדיון שנערוך עכשיו, התוצאות שלו ייתנו תשובה לשאלה הזאת. האם הדבר אפשרי? האם יכול כל צד, כשזה נמצא אצלו, לעשות מה שהוא רוצה בפועל, עם תוקף משפטי? כן. אתה צודק שיש אופציה כזאת. יש כמה אופציות למעשה. אפשר גם לתת את זה לאיזה מישהו נאמן, לאיזה מנהל עיזבון, כן? לאיזה אפוטרופוס, שהוא ינהל את הדברים, והוא ייתן כל ימי חייה של רבקה, הוא ייתן לה את כל מחסוריה, ולאחר מכן הוא יעביר את זה
רון בנו של ראובן, וכן להפך, כל ימי חיי ראובן ייתן האפוטרופוס זכות שימוש לראובן, יספק לו את כל צרכיו, ובמותו של ראובן יעביר האפוטרופוס את הנכסים לרינה, ביתה של רבקה. יש מודל כזה ויש אפשרות כזאת. אני לא רוצה כרגע לדבר ולהרחיב מה המעלה בכל המודלים. בכל אופן, יש גם איזושהי מעלה בכך, גם אולי מבחינה פסיכולוגית, כן? שהוא מעביר את הכל לבן זוגו. הוא נותן את הכל, זה איזה מין גם מחווה כזאת, כן? כמובן, נצטרך לשמור על הזכויות של כל אחד, אבל ההיבט הפסיכולוגי גם פה הוא משחק תפקיד, לתת הכל לצד השני. אני נותן הכל לך, ואת נותנת הכל לי. יש פה זה באמת מימד של יציבות, כן? אל תשכחו שהם לא עושים את זה רק ברגע האחרון לפני פטירתם, אז אולי זה גם איזה משהו שמנוף, כן? לביסוס הזוגיות שביניהם, כן? שאם, או להפך נאמר, אם יש איזה חשדות, אז זה יכול לחרסם בשובח היונים שביניהם. כן, בבקשה. והיה בבן הזוג הסורק מחר את הנכס. כן. האם יש לו חובה לפצות את היורש בממון, או לחילופין, האם מוציאים את הנכס מידי הקונה? אז לגבי השאלה השנייה ששאלת, זאת בדיוק השאלה שלנו. לא האם מוציאים מידי הקונה, אלא האם מראש המחירה הזאת יש לה תוקף. כי אם אני אחליט שאין לה תוקף, הרי לא אצטרך להוציא את זה מידי הקונה, אבל למעשה עשיתי את זה, כן? שללתי את התקפות של העסקה, והקונה יקבל את כספו בחזרה, אבל הנכס יישאר בידי ראובן או רבקה, כדי שבאחרית הימים, לאחר מותם, זה יעבור באמת לבן של הצד האחר, כן? עכשיו, לגבי, אם נחליט שהמחירה קיימת, ואתה שואל האם הוא יצא לפצות בכסף, זוהי שאלה משנית, אנחנו נראה אם נגיע אליה מאוחר יותר. בסדר? טוב. אז בואו. הדוגמה שהתלמוד נותן, אנחנו עדיין לומדים פה בשיקופית הקודמת, אבל אני אכין את זה לקראת המקור הבא. בוא ניקח מצב, נתנתק מהמשפחה הזאת, ונדבר על ראובן ששוכב על ערש דווי. והוא נותן את נכסיו בצוואה לשמעון. והוא אומר שבמותו של שמעון יעברו הנכסים ללוי. ובמותו של לוי הם יעברו ליהודה. עד כאן דיברה הגמרא, כנראה כדי לענות על הבעיה שהעלית, עד איכן שלטון היד המתה. כנראה שאת ראובן, שהוא אומנם הולך לעולמו עכשיו, אבל שמעון, לוי ויהודה הם בסביבה החיה כאן לפנינו, ולכן אין שום בעיה להעביר את הנכסים מזה לזה ומזה לזה. זאת אומרת, איך תהיה ההתנהלות עכשיו? ברגע שראובן מת, שמעון מקבל את זכות השימוש, כן? אני חוזר למילים האלה שאת אמרת, כן? זכות השימוש. שמעון משתמש בנכס. כמו ששי אמר, אנחנו צריכים להשתמש בנכס באופן הוגן, נכון? כי שמעון יודע שבסוף ימיו, לאחר מותו, השימוש יעבור ללוי, וכך גם לוי עד יהודה. עכשיו, ברגע שהנכסים הגיעו באמת, השימוש הגיע אל יהודה, ברור שיהודה יכול לעשות בנכסים מה שהוא רוצה, נכון? כי הרי יהודה הוא התחנה האחרונה, יהודה לא מוגבל, יהודה יכול למכור, יהודה יכול לתת במתנה, יהודה ודאי יכול לעשות צוואה. אבל השאלה שלנו היא הייתה, האם שמעון, כשהנכס אצלו, האם הוא יכול למכור או לתת במתנה בשעה שהנכס אצלו? כלומר, האם יש לו זכות שימוש בלבד או משהו מעבר לזה? כדי לתת לכם דוגמה מוחשית לאפשרויות הללו, השאלה היא כמובן, נקרא לזה, על מי רשום הנכס בטאבו, בלשכת רישום המקרקעין, בתקופת המעבר.
זה היה רשום על שם ראובן, נכון? מה קורה במותו של ראובן? לאן עובר גוף הנכס? איפה הוא נמצא? זכות השימוש דיברנו, זכות השימוש אצל שמעון. אבל לאן עוברת הבעלות, דקה אחת, לאן עוברת הבעלות על הנכס? רק רגע. כי זה יהיה המפתח לתשובה. איפה שנמצאת הבעלות, הרישום בטאבו, כן? זאת תהיה התשובה ליכולות של אותו אדם לעשות עסקאות. אתן לכם דוגמה פרוזאית. יש לנו מזכיר דירה וסוחר. על שם מי רשומה הדירה בטאבו? שם המזכיר, ודאי. אבל יש הסכם נאמר של 3 שנים, שהסוחר יכול להשתמש כדרך בעלים, להיכנס, כמובן לעשות את כל צרכיו, כן, ביום ובלילה, השתמשות כדרך בעלים בנכס. מי יכול למכור את הנכס? מי יכול לתת אותו במתנה? בוודאי רק מי שהוא הבעלים הרשום, שזה המזכיר. הסוחר לא יכול לעשות שום טרנזקציה, שום עסקה הוא לא יכול לעשות בנכס הזה. ברור? יפה מאוד. לכן גם כאן השאלה היא, שמעון, כשהוא קיבל את זכות השימוש, האם יש לו דבר מה נוסף או לא? והתלמוד מציע 3 חלופות, איכן נמצאת הבעלות על הנכס. האם יש לכם איזה אילו רעיונות שהם? בבקשה. אני חושבת שזה יירשם על שם האחרון מיודע. מצוין. דקה. שלפני זה, כלומר, יש באפשרותו למכור, לתת מתנה וכו', רק עם הסתלקותם העולם של שמעון... טוב, זאת הצעה. נוריד כרגע את החריג, אבל במישור ההגיוני העקרוני, יש הצעה כזאת לומר, שמכיוון שאני רואה פה תחנה אחרונה, שללא כל ספק הבעלות אמורה להגיע אליו בסופו של דבר, לכן קפיצה במותו של ראובן, מיד הבעלות על הנכס, הבעלות, זכות הקניינית על הנכס, עוברת אל יהודה האחרון. ואז כששמעון משתמש, הוא אמנם רשאי להשתמש לפי כוח הצוואה, אבל הבעלות היא של יהודה. כשלוי משתמש, אמנם הוא רשאי להשתמש, אבל הבעלות היא עדיין של יהודה. כמובן, במות לוי, ושבו בנים לגבולם. כן? זכות השימוש מגיעה אל זכות הבעלות, חברו כעיר שחוברה לה יחדיו. לקחת, רק. זאת אפשרות אחת. רק אם, כלומר... בסדר, אני מסכים לתנאים, אני לא פסלתי את התנאי שאמרת, אני רק אומר שכרגע לצורך הדיון, בוא נדבר על העניין העקרוני, איפה נמצא גוף הנכסים. אבל זאת חלופה אחת רק. יש עוד חלופה, או 2, כן. אפשר לומר שכרגע הבעלות המלאה עוברת לשני, כן. והוא אמור בסוף ימיו להעביר, או ירשה... את הבעלות על מה שישאר. ואז השאלה היא אם באמת לא נשאר. טוב, יפה, מצאת. יפה. בוא, גם ממך, ברשותך, אבקש לא לדבר על מה קורה אם, אלא בוא נדבר על המישור העקרוני, גם כאן, חלופה שנייה, הצעה מאוד מסתברת, שביחד עם זכות השימוש, כל אחד בתורו מקבל גם את הבעלות על הנכס. דהיינו, ראובן נפטר, באותו רגע, גם הדירה או הנכס יהיו רשומים על שם שמעון, וגם זכות השימוש כמובן של שמעון. שמעון משתמש בנכס, גומר להשתמש באחרית ימיו, סיים, יפה, לוי מקבל את הבעלות על הנכס, יחד עם זכות השימוש, וכן הלאה לגבי יהודה, שלגביו בכלל לא הייתה לנו בעיה. ויש עוד אפשרות שלישית, אני לא יודע אם היא כל כך מסתברת בעיניכם, אבל מבחינת האיזון הצודק, יש אפשרות לומר, כמו שאת דילקת אל האחרון, אולי נשאיר את זה אצל הראשון, עד שיתבהרו העניינים. זאת אומרת, ראובן מת, יפה. ראובן נפטר, אבל יש לו יורשים, נכון? אז נאמר שהבעלות על הנכס עוברת ליורשי ראובן,
ואז הזכות שימוש לשמעון וללוי, כשלוי ילך לעולמו, אז עומד יהודה לקבל את הכל, כמו שאמרנו, אז תעבור הבעלות מיורשי ראובן אל יהודה. זאת אפשרות שלישית. משלוש יוצא אחד. משלוש יוצא אחד, מוריי ורבותיי, התלמוד הכריע שהבעלות מתניידת ביחד עם זכות השימוש. כלומר, לא ההצעה אגב, הן הצעות מאוד חשובות, כי הן מקורות תנאיים שדיברו על כך. אבל הייתה איזושהי, צריכים להגיע לאיזושהי הכרעה, כי כמו שאמרנו, ההכרעה בשאלה הזאת תשליך על כל הדברים שדיברנו עליהם. ולכן צריך לקבל הכרעה, והתלמוד מקבל הכרעה, וכך גם נקבע בפסיקה. ומה נקבע, מוריי ורבותיי? שבמות ראובן המצווה, הבעלות על הנכס עוברת לשמעון ביחד עם זכות השימוש. שמעון משתמש, גומר להשתמש, מת על הנכס, מת, ובמותו הנכס עובר ללוי, שוב, לא רק זכות שימוש, אלא ביחד איתה גם הזכות של הבעלות, הרישום בטאבו. אם תרצו, כל אחד יכול לרשום את זה בטאבו על שמו. וכך, כמובן, גם במות לוי, הכל עובר אל יהודה. דקה, יפה, כבר את חשה בהשלכה המאוד מהפכנית שיש כאן, אבל לפני כן, אומר לכם שהתלמוד למד זאת ממודל נוסף, שגם הוא מהווה השלכה לעניין הזה. המצווה סידר אותם לפי סדר שהיה נראה בעיניו, כן? קודם שמעון, ואחר כך לוי, ואחר כך יהודה. יכול להיות שבאמת מדובר פה בגיל כרונולוגי, דהיינו מן הזקן אל הצעיר. זה יהיה הגיוני, כן? הוא נותן קודם כל לשמעון, שהוא הקשיש בשלושה, כן? בהנחה שהוא ימות לפני האחרים, אזי במותו, יעבור הנכס אל לוי, שהוא כנראה הבינוני, והוא ישתמש בו גם כן עד לפי תוחלת חייו, ובמות לוי זה יעבור אל יהודה, שהוא כנראה הצעיר בחבורה, והוא ישרוד אחרי כולם, ויוכל להשתמש בנכס. יכול להיות שזאת הייתה המחשבה שלו. אולי אפשר לומר שבאופן מתוחכם הוא עשה הפוך. אבל לא ניכנס כרגע לפסיכולוגיה שראובן עובד לפיה, אבל המציאות לא תמיד פועלת כך, גם אם מדובר באמת במדרג כרונולוגי. בהחלט יכול להיות, ואני רוצה לחשוף אתכם למקרה, שכאשר ראובן מת, קודם כל פה התחיל, התהליך הזה התחיל, שמעון משתמש בנכס, אבל תוך כדי חיי שמעון, לוי מת. אז מה? כששמעון נפטר, והוא רוצה באמת לכבד את הצוואה, הוא לא יכול. כלומר, אני רוצה, הכוונה, יש פה רצון של היורשים שלו לכבד את הצוואה, ורוצים להעביר את זה ללוי, לוי איננו. מה עושים? מה עושים עכשיו? אפשר להעביר את זה ליהודה, כן? זאת אופציה. אבל משום מה התלמוד קובע הגדרתית, דקה אחת, שכאשר אדם אמר, נכסי לשמעון, ואחריו ללוי, ואחריו ליהודה, אנחנו רואים פה כאין תנאי, שמה הוא אומר? דווקא אחרי שמעון זה יעבור ללוי, וליהודה זה יעבור דווקא אחרי לוי. כלומר, אני רואה שימושו של כל אחד קודם בשרשור, מהווה תנאי לקבלת הבא בתור. זאת אומרת שאם לוי מת לפני שמעון, ייצר המהלך. זה לא ידלג על לוי, זה לא יעבור ליהודה, וממילא יש לנו כמה אופציות עכשיו, אולי כמה מהן מוזרות, אבל טכנית אני לא יכול להשאיר את הנכס ללא בעלות, ללא שימוש. לכן טכנית מה
מהם האופציות? פשוטות מאוד. או, יפה מאוד, או שזה ייתקע אצל שמעון, אצל יורשיו. אולי אופציה קצת הזויה, זה יעבור ליורשי לוי. היא לא מתקבלת האופציה הזאת, אני כבר אומר. כי לוי לא זכה, זה לא יעבור ליורשיו. כן? או זה יחזור ליורשי ראובן. יפה, אלה אופציות מעניינות. אגב, גם שתיים מהם שאמרתי, חקוקות על לוח התלמוד. אבל רבותיי, התשובה היא, ותראו כמה זה מתקשר לתשובה הקודמת, שבמות שמעון, אם לוי כבר לא בחיים, זה נשאר אצל יורשי שמעון. לא עובר ליהודה. לא עובר ליהודה, זה ברור, זה כבר אמרנו, כי ראו בזה תנאי. אבל זה גם לא חוזר אל ראובן, מדוע? רבותיי, המסקנה היא חד משמעית, מוריי ורבותיי. כאשר שמעון קיבל את זכות השימוש, כאשר שמעון קיבל את זכות השימוש, הוא קיבל באותו רגע גם את הבעלות על הנכס. זה רשום על שמו. ולכן, אם זה רשום על שמו, זה שלו. אז אם המהלך נתקע מסיבה כלשהי, אני מתנהג בנכס הזה כאילו זה נכס של שמעון. ולכן, מכיוון שאני לא יכול להעביר את זה ליהודה, זה יישאר, ושמעון הרי כבר מת, זה יישאר אצל יורשי שמעון. כלומר, אני חוזר ומסכם את שתי הבעיות שהעלינו. אני לא מדלג על לוי שמת לפני שמעון, אני לא מעביר את זה ליהודה, ובאופציות, האם זה חוזר אל ראובן או נשאר אצל שמעון, אני אומר שזה נשאר אצל שמעון. ומזה למדנו תשובה לשאלה הקודמת. איפה נמצא הגוף? זה המסר. איפה נמצא הגוף? איפה נמצאת הבעלות על הדירה? איפה נמצא הרישום בטאבו במהלך? פשוט הבעלות על הנכס מדלגת ממשתמש למשתמש. במות ראובן הבעלות עוברת לשמעון עם זכות השימוש, ואם אכן לוי חי במות שמעון, הזכות עוברת אל לוי עם זכות השימוש, וכן הלאה וכן הלאה. מסקנה הרת גורל, כפי שאת רמס לה, אני מיד אגיד אותה, רק בבקשה, שאלתך. אז מה? לכאורה, השאלה שפתחנו בה את היחידה הזאת, האם הוא רשאי לעשות פעולה של מחירה או פעולה של מתנה, השאלה הזאת תשובתה תהיה נעוצה במה שאמרנו עכשיו. מדוע? כי כמו שאמרנו מקודם, מי יכול לערוך טרנזקציות כאלה, עסקאות כאלה של מחירה ומתנה, רק, אך ורק, מי שהבעלות היא שלו. לא מספיק זכות שימוש. זה לא כמו, זאת אומרת, זה כמו המזכיר, לא כמו הסוחר. המזכיר הוא הבעלים, הוא יכול לעשות פעולה. הסוחר לא יכול. שמעון, אם יש לו רק זכות שימוש, הוא לא יכול למכור. לכן אם הוא יכול למכור, זה אומר שיש לו בעלות גם. או להפך. אם אני אומר שלשמעון יש זכות בעלות, זה אומר לכאורה שהוא יכול למכור את זה למי שהוא רוצה. ופה לכאורה, בני הזוג, אם נחזור אליהם, הם בבעיה. כי נכון, ראובן אמר בצוואה ההדדית שהנכסים יעברו לרבקה, ואחריה יחזרו אל רון בנו, אבל אם הבעלות עוברת אל רבקה, הרי היא יכולה לצפצף לכאורה, ולהעביר את זה מיד לרינה ביתה. לכאורה אני אומר, כי אנחנו נמצא פה חישוקים, בלמים בדבר הזה. עוד פעם, אנחנו מדברים פה על ההיבט המשפטי, ואחר כך על איזה סייגים, נדבר על זה, וכן להפך. רבקה מתה וראובן זכה בנכסים. כן, הכוונה היא שלאחר מות ראובן זה יעבור לרינה, אבל ראובן מחליט לתת את זה במתנה לבן שלו רון, כי רון קודם לרינה לדעתו. כן? האם זה תקף או לא תקף, זה יהיה תלוי בתשובה לשאלה הזאת. כן, בבקשה. בהגבלות מסוימות, בתנאים מסוימים. טוב, יפה. אני מוכרח לומר לך שהצעתך מתקבלת.
זאת אומרת, זה לא או כך או כך, יכולה להיות, כלומר, הצד השני קצת יותר קשה לי. כלומר, להגיד שאין לו בעלות, כן? והוא יכול לעשות משהו, זה בעיה. אבל אני בהחלט מסכים שהמערכת המשפטית היא מספיק חזקה, לומר, מצד אחד אתה מקבל בעלות מלאה, אבל מצד שני, בדברים מסוימים, אתה תהיה מוגבל. כפי ששמענו מקודם בהצעה שנאמרה כאן, ואנחנו נראה שיש גם הגבלה מסוימת גם על פי המשפט העברי. כן, בבקשה. אני לא מבין את העובדה שהכל בעצם נגזרת להחלטה שהנכס עובר עם כל אחד שמגיע אליו. נכון. כן. אותו ראובן שכתב הצוואה, הוא רצה שהנכס בעצם יעבור לחמש שנים. אז אני לא מבין למה אתה אומר שהתנאי נפסק פה עד גם האחרון, לוין. אחרון לוי לא יקבל את הנכס שלו. אחרון הוא יהודה. יהודה. לא אמרתי שלא יקבל. אתה מדבר על הדילוג? למה לא מדלגים? אני אגיד לך. זה משהו צדדי. אגב, אפשר לנסח את השרשור באופן שזה לא יהווה תנאי. התלמוד עצמו מציע את זה. כלומר, אם אני לא רואה תנאי בשרשור, לא רואה בזה תנאי, כלומר, גם אם השרשור ייתקע במותו של לוי לפני שמעון, נדלג, יש אפשרות כזאת. אבל אני מדבר על מקרה נתון, התלמוד רואה, שוב, יש פה איזה עומדן דעת, שבניסוח, הרי לא שמענו כרגע את הניסוח, אבל הניסוח שאומר, ואחריך, ואחריך, התלמוד רואה בזה שהוא כן התכוון, הוא בהחלט יכול לפרש את דעתו ולומר שאני רוצה שידלגו. אין שום בעיה. אם בכלל כל חוזה ממוני, אם אתה מפרש אותו כראוי, לכאורה אין בעיה. לכן אתה יכול לעשות את זה, אם זה מרגיע אותך. אבל בתמונה הזאת, של, בנוסח של לשמעון, ואחריו ללוי, ואחריו ליהודה, אני רואה תנאי מבטל. שאם לוי לא קיבל את זה, זה לא ידלג, אלא יישאר במקום. יתקע. בסדר? כן, עוד הערות. אז בואו נראה עכשיו. אם כן, אני עובר למקור הבא, זה כמו שאמרתי לכם בתלמוד, נכסי לך, ואחריך יירש פלוני, ואחרי אחריך, אחרי אחריך יירש פלוני, מת ראשון קנה שני, מת שני קנה שלישי. והנה פה החריג, והיא מת שני בחיי ראשון, זה מה שאנחנו דיברנו על לוי שמת בחיי שמעון, יחזרו נכסים ליורשי ראשון. יורשי ראשון, שוב, יש פה גרסאות, אבל הכוונה היא לא יורשי המצווה, אלא יורשי המקבל הראשון, במקרה שלנו שמעון, וזה אומר, כמו שאמרנו, שהבעלות נעה מאחד לשני, כמו שאמרנו. מכאן נובע, לקחתי פה את החלק האחרון של הפסקה התלמודית, שהבעלות על הנכסים נמצאת תמיד בידיו של כל משתמש בתורו. ועכשיו נגיע לסיכום הדברים בפסקי הרמב״ם, ונקבל תשובה כמעט לכל השאלות של הדיון שלנו היום. נעבור אחת לאחת, הלכה להלכה, אגב, הכל נמצא בפניכם בתמסיר, זה התמסיר האחרון, מקור מספר 6. נקרא את התמסיר הזה ונעקוב אחרי כל מה שעשינו כאן בשעה האחרונה. שכיב מרע שאמר, נכסי לפלוני ואחריו לפלוני, אין לשני אלא מה ששייר ראשון. ראו את לשונו הבהירה של הרמב״ם, כלומר, אתה משתמש, שמעון, ומה שישאר ללוי זה רק מה שבאמת השארת לאחר השימוש שלך. אני לא אומר לך איך להשתמש, כמובן שמבחינה מוסרית בוודאי ראוי שתשתמש באופן הראוי, בכך שישאר משהו גם ללוי, וכך גם לוי תשתמש באופן הראוי שישאר משהו גם ליהודה, אבל בפועל מה שיקבל כל אחד זה מה שנשאר אחרי שימושו של הקודם לו. תורה אחת משמעית. נכסי לפלוני ואחריו לפלוני. אגב, דילגנו פה על זה לא הלכות כסדרם, כי פה הוא מדבר על משהו שאופייני למשפט העברי בלבד, בנושא של הפסק ירושה. אני לא נכנס כרגע לשאלה הזאת, כי זה אנחנו בדיני צבאות לומדים. כן? נכסי לפלוני ואחריו לפלוני,
מת ראשון קנה שני. מת שני, הרי אלו של יורשי השני, כי הרמב״ם, רבותיי, מדבר רק על שרשור של שניים. אז לא להיבהל, זה אותו דין שלנו, כי אצל הרמב״ם השני הוא היהודה שלנו. לכן, כשהגיע אל התחנה האחרונה, זה נשאר אצל יורשיו. אבל, מה שכן אפשר ללמוד מדברי הרמב״ם, מת שני בחיי ראשון, יהיו הנכסים של יורשי ראשון. כלומר, בין אם מדובר בשלושה, ובין אם מדובר בשניים, כשאי אפשר להמשיך, זה נתקע, זה נשאר במקום שבו נתקעו הנכסים. וזה אומר, אני חוזר שוב לכך, שכל הנכסים נשארו בידיו של שמעון. עכשיו שימו לב להיבטים הנוספים, המוסריים והמשפטיים. ואף על פי שאין לשני, אלא מה ששיער ראשון, אסור לראשון למכור וליתן גופו. אסור. אבל מהי המשמעות של המונח אסור? הייתי אומר פה איזה היבט מוסרי. אסור לו לעשות זאת, כן? אלא אוכל פירות עד שימות ויזכה השני. אומר הרמב״ם בהמשך, אבל מה לעשות? ידי כבולות. ואם עבר הראשון ומחר או נתן במתנה, אין השני מוציא מיד הלקוחות. זו השאלה שאתה שאלת מקודם. המחירה קיימת. למה המחירה קיימת? מוריי ורבותיי, מכיוון שמבחינה משפטית, גוף הנכסים, הרישום בטאבו, היה שלו. אם זה היה שלו, כלומר, אותה רבקה שדיברנו עליה, בקבלה את הנכסים מראובן בעלה המנוח, אז למרות שהיא מצווה ואסור לה, כמו שאומר הרמב״ם, אבל אם היא מכרה או נתנה במתנה את הנכסים לאחרים, בוא נדבר קודם כל על אחרים, לכאורה המחירה קיימת. עוד מעט נדבר, אברהם, על ההצעה שהצעת לעשות, עם זאת, לעשות איזה הגבלות, ואתה תראה אותם מיד, את ההגבלות הללו. וכל המשיא עצה לראשון, למכור, נקרא רשע. כן? מי שנותן עצה, כלומר, נגיד ששמעון לא יודע שהוא יכול למכור. לא בא לו בראש הרעיון הזה, ובא מישהו ואומר, אתה יודע שאתה יכול למכור? אני למדתי עכשיו בקורס. למדתי שאפשר למכור, ואז הוא משיא לו עצה למכור, הוא נקרא רשע. ברור שאם אתה עושה עצמך את זה, כן? אגב, יש פרופסור מנחם אלון בשפטו בבית המשפט העליון, כן? דיבר על סוגיה כזאת, והוא שאל את השאלה התיאורטית, כלומר, האם רק המייעץ הוא רשע? וזה שעושה את הדברים הללו, הוא עצמו לא רשע? זה שאתה עובר על דברי המצווה? שאלה מעניינת, כן? יש צדדים לכאן ולכאן. עכשיו שימו לב, הנה התשובה להערה שלך. הלכה יוד. במה דברים אמורים? בשמחר הראשון או נתן מתנה לאחרים. אבל אם מחרן הראשון או נתנן לבנו מתנה, או לאחד מיורשיו, לא עשה כלום. הנה החישוק שהמשפט העברי שם כאן. אתה יכול למכור למי שאתה רוצה, כי הבעלות היא שלך, היא בידיך, אבל על דבר אחד אני מטיל וטו. לא תוכל לתת לילדים שלך. וזה אומר, אם כבר נדלג אחור ונגיע אל ראובן ורבקה, אז בוא נאמר שהם עשו צוואה הדדית כזאת, וצוואה משורשרת כזאת. דהיינו, במות ראובן יעבור לרבקה ובמותה אל רון, במות רבקה יעבור לראובן ובמותו אל רינה, כן? נניח שראובן מת והנכסים אצל רבקה, היא יכולה למכור לדן, לנפתלי, לזבולון, לאשר, לבנימין, לכל מי שהיא רוצה. אבל היא לא יכולה לתת במתנה או למכור למי? לבת שלה, לרינה היא לא יכולה לתת. כי פה המשפט העברי שם חישוקים. לבת לא, כי הרי אמרנו אחריך ל... כן? אז בין אם אחריך זה בנו של ראובן המצווה, או בין אם זה מישהו אחר, זה לא משנה, יש פה הגבלה, כן? וכן אם נתנו מתנת שכימרה, אפילו לאחרים לא עשה כלום, פה זה בעיה של איזשהו כשל, ניגוד אינטרסים קנייניים, לכן גם בצוואת שכימרה, כלומר, רבקה, כשהיא תקבל את הנכסים לידיה, היא יכולה לתת אותם במחירה עכשווית, במתנה עכשווית. אבל לכתוב את הנכסים האלה בצוואה למישהו אחר, זה היא לא יכולה בשום אופן.